עירובין דף צדיק וו, השיעור מתחיל בעזרת השם, תשע שורות אחרונות של הדף הקודם, לימה. בשיעור הקודם למדנו, שנינו במשנה. אדם הולך בשבת בשדה, והוא רואה שם תפילים מונחות בביזיון. צריך להכניס אותם לעיר. רב מאיר סובר, הוא מניח תפיל נחת על ראשו, על זרועו, ומכניס לעיר. רב מאיר סובר, מותר להכניס כל פעם שני זוגות. תנכר מאור רב מאיר, ככה גימור הבינה, ככה גמור אמרה, וככה גימור הולכת בסוגיה הבאה, בסוף הסוגיה נראה אחרת. הקופונים, מה הסבר דעתו של רבן גמליאל שאפשר להניח שני זוגות תפילין? אז למדנו בשיעור הקודם, הוא סובר שבס בסלב זמן תפילנו, ומה שהתירו לו להניח תפיל על ראשו ועל זרועו להכניס, כי אפילו ששבס בסלב זמן תפילנו, ברגע שהוא מניח את התפילין במקום שראוי להם כל השבוע, זה נחשב כתכשיט, וגם שניים, יש להם מקום. כמו שלמדנו, רב שמואל ברביצוק אומר, מוקם יש בראש, וכן בזרוע, כמו שהגימורה מוסיפה, להניח שני תפיל. עכשיו צריך להסביר, למה תנקאמה סובר שמותר רק זוג אחד? אומרת הגימור, לימה, אם נאמר, בדרב שמואל ברביצוק הם מפליגה. הם נחלקו באמת בזה מה שרב שמואל אמר, שמוקם יש בראש להניח שני תפיל. לתנקאמה לס לדרב שמואל ברביצוק, אז הוא אומר, שבס לאו זמן תפיל. התירו לו כזה תכשיט, מקום שמונח כל השבוע, זה נחשב כדרך מלבוש. רק אחד, לשניים אין מקום. רב גמליאל איסלו דרב שמואל בר רב יצחוק, אז גם שניים נחשבים כתכשיט. דוחה גימור אלוהי. דקוללמא איסלו דרב שמואל בר רב יצחוק, שיש מקום בראש ובזרוע לשני תפילים. ואוכן נחלקו בשבס זמן תפילים כא מפליגיה. לטענקמא סובר שבס זמן תפילים. גם בשבת הוא זמן של קיום מצוות תפילים. ונמצא שלא התירו לו משום מצולה אלא להניח את התפיל כדרכום, כדרך קיום מצוותם. זוג שני, זה כבר לא מצווה, זה כבר מעשוי. יותר מכך, זה עובר בלטויסיף, וברגע שעובר בלטויסיף, זה עצמו גורם שזה יהיה מעשוי. זאת אומרת, גם לי סובה שבש לאו זמן תפילנו, אלא שהתירו לו דרך מלבושו של כל השבוע, זה נחשב כדרך תכשיט, וגם שניים, עדיין יש להם מקום, זה נחשב לתכשיט. ואי בו יסיימו עוד דרך. דקולל משבש זמן תפילנו, ואוכל במצווה אסריחו אסקבוני כמפליגה. המחלוקת הידועה, האם כשאדם מקיים מצווה הוא חייב להתכוון לשם מצווה, או שהוא יכול לצאת ידי חובת המצווה גם בלי כוון לקיום המצווה? בעצם זה שהוא עושה את המצווה. ואנחנו נגרוס בגימור כמו גרסתו של רש"י בפירושו השני שהוא מסכים איתו. תענקם מסובר לא צייס, לא יבואי כוון. מקיימים מצווה גם בקיום המצווה עצמה בלי לכוון לשם מצווה. וממילא, כשאדם מניח שני זוגות תפילין בשבת, ושעה בזמן תפילו. אפילו שהוא לא מתכוון לקיום מצווה, מתכוון לשם הצלת התפילין, אז הוא מקיים עכשיו מצווה? אז זאת אומרת זוג אחד הוא מצווה, זוג שני בעלתו איסיף, לכן אסור יותר מזוג אחד. סובה בואי וכיוון שהוא מניח את התפילין לא לשם קיום מצווה, אלא לשם הצלתם, אז הוא לא מקיים בכך מצווה. אז זה משום בעלתו איסיף להניח שני זוגות. ואי בואי סיימו עוד דרך. דקולל מלוצייס לא יהיה בעלתו איסיף. בשעה שאדם מקיים מצווה, הוא אפילו שלא מתכוון, הוא יוצא ידי חובתו. הן נחלקו לים בלטויסיף, ואוכל לאו ריר משום בלטוייסיף כמיפליגה. את הנקאמס עובר, כמו שאדם מקיים מצווה בלי כבודו הוא יוצא ידי חובתו, אז גם לאו ריר משום בלטוייסיף לא יבואי כבודו. וכשמניח שני זוגות, אפילו שהוא מניח זאת לשם הצלת התפילים, לא לשם מצווה, אבל בשום, כדי לעבור על בלטויסיף, לא צריך להתכוון לשם מצווה. אז אסור יותר מזוג אחד, כי הזוג השני יהיה בלטוייסיף. ורב גמליאסובה, לאו הרמישום בלתו איסיף בוי כוונא. כשמניחים תפיל לשם קיום מצווה, אפילו שלא מתכוונים לשם מצווה. מניח זוג אחד, הוא יוצא יחובת, ידי חובתו. זוג שני, אם הוא מתכוון לשם מצווה, זה בלתו איסיף. הוא לא מתכוון לשם מצווה, זה לא בלתו איסיף. לכן מותר לו להניח שני זוגות, כי זה דרך תכשיט השני, ולהכניס את זה. ויהי בו יסיימה, אילו היו סבורים שני התנועים של משנתנו, דשא בזמן תפיל. דקול עלמא לאי לאורר בויקבוני ולאי לוצס בויקבוני וממילא אם היה מניח שני זוגות תפילין אפילו שהוא מתכוון לשם הצולה היה עובר משום בלטו איסיף ודאי ששניהם היו עשרים להכניס יותר מזוג אחד ואוכל שלא יהיה בזמן כמו מפליגה שניהם סוברים שבס באס לאו זמן תפיל הם נחלקו באיזה אופן אדם עובר בלטו איסיף כשהוא מקיים את המצווה שלא שלאי בזמנו תנא קמא סובה לאי בויקבוני אפילו שמקיים את המצווה שלא בזמנה בלי קבונה ובו משום בלטוייסיף. זאת אומרת, זה נחשב, התפילין שהוא מניח, אפילו שלא יהיה בזמנו, כקיום מצווה, והשני, כבלטוייסיף. ורבו גמליאסו, והלאו שלא יהיה בזמנו ובו אי קבונה, כיוון שזה לא זמן תפילין שבת, אז אין להנחת התפילה הראשונה שם מצווה, אז השני זה לא בלטוייסיף, לא שייך בלטוייסיף, כשהוא לא מתכוון לשם מצווה, ואין כאן בכלל קיום מצווה, כך הוא לא מתכוון לשם מצווה בכלל. שואלת הגימורה, איך אפשר לומר שאת מסובר שבקיום מצווה שלא יהיה בזמנוי עוברים משום בלטוי סיף אפילו בלא יקבוני. איוכל לרב מאיר, אמור סברה עכשיו שאת הנקאמה הוא רב מאיר. זוג איך עוד נם אלוהי? למה זוג אחד הוא כן מתיר? הזוג הראשון הוא כבר בלטוי סיף, כי הוא מקיים מצווה אפילו שהוא לא מתכוון לשם מצווה, לשם הצולה. אתה אומר שבלטוי סיף ישנו אפילו בלטוי סיף למצווה. זה בלטוי סיף, כי הוא מוסיף יום שאין בו זמן קיום מצווה, אז גם זוג אחד יהיה אסור. ואוי, דרך אפשר לומר שאדם מקיים מצווה שלא יהיה בזמן או שייר בזה בלטו יסיף. אם כך, היושם בשמיני בסוכה ילקה. ולמעשה אומר רש"י, כפי שכתוב בגימורת סוכה, בחוץ לארץ, שיש להם ספייק דיומה, אז בשמינת סרס צריך לישון בסוכה. כי זה סופג סוכס, סופג שמינת סרס. אה, אם זה שמינת סרס, זה בלטו יסיף. אלו מאי, האדם שיושם בסוכה מתכוון. אם עכשיו סוכס, אני מקיים מצווה סוקה. אם עכשיו שמיני הצרס, אני לא מתכוון לשם מצווה ואם אתה אומר שגם בלי כבונה לשם מצווה יש בלטוייסיף, אז איך הוא יישן בסוכה? אם זה שמינא הצרס, הוא עובר על בלטוייסיף. אלו ודאי שבלטוייסיף לא שייך שלא יהיה או בלי כבונה. ומה כן המחלואיקס משנה תנאים ממשנתנו, מה כדי כדשנינא מי קורא, כמו הדרך הראשונה, שהם נחלקו שרב מאיר תנקאמה סובר ששאבס זמן תפיל, ולכן התירו לו רק את קיום המצווה, זוג שני כבר אסור, זה בלטויסיף רם גמליאס סובר ששאבס לא וכל ההיתר הוא כזה דרך מלבוש, וגם שניים נחשבים לדרך מלבוש, כי מוקוים יש בראש ובזרויה להניח שם שני תפיל. כך רש"י אומר, הרשש מקשה על רש"י, למה דווקא הדרך הראשונה, גם הדרכים הבאות, חוץ מהדרך האחרונה, לא הופרכו בגימורי. באמת הריטוו אומר, כדי שונאים למיקור הכוונה, אחד מהתרוצים הראשונים, חוץ מהתרוץ האחרון. מבררת עכשיו הגימורי, מה אמרנו? שתענקמה שמשנתנו סובר ששבש זמן תפיל. ומן שמש ליה שבש תפיל? מנסה הגימור לומר רבקיבי. דתניה, כתוב בפסוק בפרשס קדיש, אחת מארבע פרשיות של תפיל. ושומרתו אסא חוקו אזויס למויעדו מיומים יומימו. תנקמס מסובר שזה הולך על תפיל. מיומים, יומים ולא ילילוס בלילה אין זמן תפיל. מיומים ולא יכל יומים, פרט לשבוסס וימים טובים מי אומר? אומר תספס, סומכים על הדרוש הבאה, ששב בזיום טובים אין הם צריכים עוס. אז מסתבר שכל, מה איזה ימים באים למעט, שבוסס וימים תועבים. דברי <MAILEN> רבי יוסי הגלילי, רבי עקיבא עמו, לא נמר החוק הזו, כל הוושמרתוס החוקה הזויס, לא עולה על תפיל, אלו ליהם פסח בלבד, שכתוב גם בפרשה הזאת לעיל, שצריך להקריב קורם פסח, ומיום עם יומיומיום הכוונה, לא כל יום, תפיל, כל יום. אם זה הולך על קורם פסח, מיום עם יומיומיום הכוונה, מזמן לזמן, כל שנה, כל שנה תביא קורם פסח. ממילא, אז רבי קיבי אין לו מקור שתפיל לא בלילה ותפיל לא בשעה בסיום טב, אז הוא התנקם בשם משנתנו ששהה בזמן תפיל. שואלת עכשיו הגימור שאלה צדדית, ולעוד אתנן, במשנה הראשונה, מסכת הקריסס, המשנה מפרטת כל חי וקריסס. רואים חי וקריסס שם הם לאו, וברגע שזה לאו, יש גם בשוי גגש חתוס. יש שני מצווה ססה שיש עליהם קורס, אבל חתוס הם כי חתוס יש רק בלאו. הפסח, מי שלא הקריב קורם פסח, חייף קורס, והמי למי שלא מלט עצמו. מצווה ששי. לימד דלא יקרא בעקיבא. דירא בעקיבא, קיב נמוכלו את הפסוק ושומרתו בפסח, לב נמי איקה. כדא רבי יובי, נאמר רבי אלוהי. דאמר רבי יובי, נאמר רבי אלוהי, כל מוקם שנאמר בתורה איש אומר, או שכתוב פן, או שכתוב על, ועל, אלא בלא וכאן כתוב איש אומר. אז קורם פסח, יש בזה גם לב. או נהגי אפילו תמר מה שכתוב איש אומר, הכלל שרבי יובין אמר הוא דווקא, כשזה כתוב בדבר שאסור לעשות, איש אומר דלאו לאו. כשכתוב בתורה, אל תעשה כך וכך, וכתוב איש אומר, זה כמו לאו. אחרי שמביא דוגמאות, איש אומר לכו פן תינוק איש, איש אומר בנגע הצורס, עוד דוגמאות. איש אומר דאסא, אבל כשכתוב איש אומר, באסא, בקיום מצווה, תקריב קורם פסח. אז זה רק אסא זה לא לאו. חוזרים לענייננו. מה רוצים לומר? שרבי עקיבס עובר שעה בזמן תפיל. וסוב רבי עקיבא שעה בזמן תפילנו. ואותן ירא בקיוו עמו יוכל יניחו דום תפילין בשבוסס וימים תאיבים. תלמוד לימה כתוב בתפילין ואויו לכו לאויס על יודכו. מי שצריכין אויס יוצאו אלו שאין גופו נויס. אומר רש"י. מתי מניחים תפילין יומים שישראל צריכים להעמיד אויס על עצמו גופם? להקר שהם מחזיקים בתירוסס של הקדוש ברוך הוא. יוצאו שבוסס וימים תאיבים שאין עצמם אויס בין הקדוש ברוך הוא לישראל יחסי בשבת. ביום אתה בכלל שבת, כי אוי שיא ביני וביניכם. אז רב עקיבא, נכון שלא דורש לשומר אותו, אבל יש לו מקור אחר, ששעבס לאו זמן תפיל. אלו מנסה הגימורי לומר אי תנאו, שסובר ששעבס זמן תפיל. נתניה. אור בלילה, אדם שער, אם הוא יושן, ודאי שאסור לו להניח תפיל, על גופו צריך לחלוץ לפני שהוא יושן, שמא יפיח. אבל כשהוא ער בלילה. רוצו חוילץ, רוצו מניח, דיבר רב נוס. והראשון הם מסבירים שלכולם אסור להניח תפילם בלילה גם אם מדוי רייס ישב לילה זמן תפילם כי שמא יפיח ירדם ויפיח רק אבל מדוי רייסם מותר רק מדראבונן אסור שמא ירדם ולכן אם הוא כבר עם תפילן על ראשו רוצו חוי יוצר רוצו מניח ומשאיר אותם על ראשו ועל זרוע דיבר רב נוסו יונס נקיטוינו אמו לא חייב לחלוץ את התפילן אימא ניח אין תפילם בלילה כי לילה לא הזמן תפילנו מי דלילו לתנקמא מזמן תפיל, הוא סובו שמותר להניח את התפיל על על גופו. שבס נא מזמן תפיל, הוא היא לא דורש את המיומים יומימו, אז הוא גם לא דורש את החלק הזה שלא י... שכל יומים לא היא כל יומים. דוחה הגימורא לא, דילמא סבירי ללילו זמן תפילנו, כי הוא לא דורש מיומים יומימו, אבל שבס לא, זמן תפילנו, לא שמיניה לרבי עקיבא, דומה לילו זמן תפילנו, כי הוא לא דורש ושומרתו, שבס לא זמן תפילנו, כי יש לו מקור אחר, מבואי לכל לאיס, אז אולי הטע כך גם סומרים רב נוסן. אלוהי תנא, התנא של הברייסה הזה, הוא סובר שעה בזמן תפיל. דתניה, מיכל בס כושי, אוי סו מנחת מי זה כושי? שאול. למה קראו לו כושי? מביא, מציין ראש לגימורי במועד קוטנר, שם כתוב, דוד המלך קורא לו דברי כוש בנימיני, כיוון שהוא היה צדי גומור, כמו שכושי משונה משאר האנשים בצבע עורו, כך גם שאול המלך היה משונה מכל... מכל האנשים, בזה, במעשיו, הצדיק גמור. אז כתוב שמיכל בסקושי הוא אוייסו מנחה תפיל, ולא המיכו בו חכומים, שהיא מקיימת מצווה שהיא פתורה, אז היא מוסיפה על המצוות. ואישתו של יוינו או אוייסו אוי לא רגל, ולא המיכו בו חכומים. אומרת הגימור, מי דלא המיכו בו חכומים במיכל בסקושי, על מקוסוורי, מצווה ששאי שלא יזמן גרומי, כי גם בשבת מניחים תפילן, גם בלילה מניחים תפילן, ממילא גם נשים חייבות בתפילן. אבל אילו תפיל מצווה ששאי שהזמן גרומק היא שבת לא זמן תפיל, אז נשים פטורות ממצווה ששאי שהזמן גרומק, וכשנשים פטורות אסור להם לקיים את המצוות שהן פטורות בהם. בהכרח שהוא סובר שנשים חייבות, למה? כי זה מצווה ששאי שלא הזמן גרומק היא שבס ולילה זמן תפיל. שואל הגויניאנק יאבים כך, מה זה לא המיחו בו חכמים? ברור, היא חייבת, צריכים למחות במי שלא מניחה תפיל. אומר הגויניאנק, אפשר להסביר, פידוי רייסא נשים חייבות כי זה מצווה פטרו את הנשים מתפיל. כי הן לא יכולות לשמור על גוף נוקי, אסרו עליהן להניח תפיל. מיכל בסקושי הייתה אישה צדיקה, ידעו שיכולה לשמור על גופה, אז לכן לא מיכו ביודו ככה גימורה סוברת כעת. שואלת הגימורה, מי אמר? ודילמה, התנא הזה, גם סובר שש לאו זמן תפיל. וזה מצווה ססי שהזמן גרומה. למה לא מיכו במיכל בסקושי? סובה לא קרא ביואיסידו, אמר, נושים שמים חסרשוס כמו שהגימורה עוד מה תביא. כתוב בפסוק שגברים, כשהם מקריבים קומן, הם עושים סמיכה לפני זה. נשים לא עושות סמיכה. אומר רבי איסי, הן לא חייבות בסמיכה. אבל אם הן רוצות, יכולות לעשות סמיכה. זה לא באיסי כשקיימת מצווה שהיא פטורה מה. אם גם איכך, גם בתפיל, היא פטורות. רוצה, היא מניחה תפיל, לא ימיכו ביודו. די לא יתה מוכים, לא תפרש כך. איך תפרש את החלק השני של הברייסי? אישתו של יוינו ישאוי ללא רגל ולא ימיכו בו. מה תפרש כאן? קטן הזה סובר, שמצווה סליל לרגל, זה מצווה ששאי שלא הזמן זמן גרומה, לכן נשים חייבות. מי יקלמאן דהומה רגל לאו מצווה ששאי שהזמן גרומה הוא? ברור, זה רק שלוש פעמים בשנה. אה, סוכס, שבועס, פסח. אלא בהכרח, אלו כוסו, סובה רשוס, מותר להם לקיים, עליל לרגל אפילו שהם פטורות. אוכנה מהרי של עניין תפיל, רשוס. אז שוב, מי התנא שסובר, ששבש זמן תפיל תנא כמה שמשנתנו? אלו היי תנאי. דתניה, המועצת תפילם בשבת מכניסה זוג זוג, איך עוד איש, ואיך עוד איש או גם האישה, מניחת התפילם מכניסה את זה לעיר. איך עוד חדושויס תפיל חדשות, ואיך עוד ישון יש דיבר רב מיהו. לא כמו ששנינו משנתנו, שחדשות עשו שמא הם קמיע, רב מיהו לא סובר כך. רב יהודה אויסר בחדושויס, כמו התנא כמה שמשנתנו, כמו התנא שמשנתנו, כי אז אשה שם קמיע, אסור לחלל עליהם שבת, נראה בעזרת השם בדף הבא. ומטר תרביע עד כאן לא יפליגה רמר ורב יהודה, אלא בחדושת וישונס, אבל באיש לא יפליגה. שמע מינו מצווה ששי של הזמן גרומהו. וכל מצווה ששי של הזמן גרומהו, וכל מצווה נושם חיובס. כי אם שבס לאו זמן תפילנו, אז המצווה ששי שהאזמן גרומר ונשים אסרו להם לקיים מצווה תפיל, כזה בלטויסיף אז איך אומרים לה בשבת להניח תפיל ולהכניס את זה לעיר? נו חגי ודילמר, רבי מאיר ורבי יהודה שאומרים שגם נשים מניחות טפיל כדי להציל אותם, סובה לא קרה רבי שאמרנו מקודם. דהומא נושים שמים חסרי שוס. וממילא אין בלטויסי בקיום מצווה טפיל לאישה, אפילו שהן פטורות ממנה. ומשום מועצוי בשבס גם כי זה דרך תכשיט. אם הניחה זו דרך תכשיט, כמו שגברים מניחים זאת, אז גם היא יכולה להניח זאת כל השבוע לקיים מצווה, אבל בשבת, אז זה תכשיט, לכן היא יכולה להכניס את זה לעיר. דוחה הגימור לא <אנש> יסל יסלקדה איתוך. דלוי רב מא יוסבא לקרבי איסי ולא רב יהודי סובה לקרבי איסי. לרב מא יוסבא לקרבי איסי דתננה שנינו במשתם ראש השונה. אין הן מעכבין אסא תינויקס מלתקויה. תינוק שתוקע בשופר בראש השונה לא מעכבים אותו, מניחים לו, כדי שיתחנך במצוות. משמע דווקא תינוקות. או נושים מעכבין. אפילו אומר רש"י אין מלאכה בתקיעת שופר. למה שלא תתקע? אלא מאי. הוא סובר דלוי קרבי איסי שנשים שפטורות ממצווה ומשופר הם פטורות, כי במצוות ה-9 הזמן גרומה, אסור להם לקיים את המצווה הזו, כי הם מוסיפים על המצוות. לכן, לא מניחים להם לתקוע. וסתם מסניס, כששנויה משנה בלי שם, מי זה רב מאיר? אז המשנה זו רב מאיר, אז רב מאיר לא סובל כמו רב יאיסי. ולא רב יהודה סובל כרב יאיסי. נתניה, דבר אל בני ישראל וסומך, כמו שהזכרנו מקודם. כתוב דברם נישרון, אחר כך כתוב וסומך בני ישראל יסוים חן על קורבנותיהם, והם בנו ישראל רו יסוים חס. זה תנקאמי. והוא סובר שהן פטורות ואסור להן לסמוך. כי אם הן סמכות, הן עוברות על בלטויסיף כך מבואר ברש"י. תייסס אומרים, אסור להן לסמוך, כי זה אבוידה בקורבונס זה שהן נשענות על הקורב רבי איסי ורבי שמעון אמרי, מה שהזכרנו מקודם, נושים סוים חס רשוס. עכשיו, מי זה התנקאמי? הברייסה וסתם ספרו מענה רבי יהודה. אז רואים שרבי יהודה לא סובר כמו רבי יסי. אז מה ראינו? שגם רב מאיר וגם רבי יהודה סוברים דלוי לא כרב יסי. שנשים שפטורות ממצווה אסור להם לקיים את המצווה הזו. ובכל זאת שניהם אומרים גם רמר רב מאיר וגם רבי יהודה, שאישה שהולכת בשבת בשדה והיא מוצאת תפיל, היא צריכה להניח את התפיל זוג זוג ולהכניס לעיר. זאת אומרת שהם סוברים ששבס זמן תפיל. ולכן תפיל זה מצווה ששא שלא זמן גרומה, גם בשבת, גם בעלי ילדה מניחים תפיל. ואישה גם חייבת בתפיל, ולכן מותר לה להציל את התפיל. וממילא מצאנו מי המתנואים שסוברים ששעה בזמן תפיל. אבל למעשה תנא כמה שמשנתנו לא יכול להיות רב מאיר רק רב יהודה. כי במשנתנו שנינו שרק חד... ישדות מותר להכניס, חדשות אסור להכניס, וזה רב יהודה לא רב מאיר. רב מאיר סובר שגם חדשות מותר להכניס. אז תנא כמה שמשנתנו זה רב יהודה. עד כאן דף צדיק וו.